Yitzchak Shamir served as Israel's prime minister from 1983 to 84 and 1986 to 92. Yosef Achimeir became an assistant to the prime minister in 84 and was appointed director of the prime minister's office in 88. הרבי מלובביץ' היה מקור של חוסן בשביל יצחק שמיר, בעיקר בזכות העמידה המדינית הברורה שלו למען ארץ ישראל, שהיא שואבת, לדידו של הרבי, ממקורות ישראל, ממורשת ישראל, מהאמונה האלוקית. אצל שמיר זה היה באמת יותר עניין לאומי, עניין אפילו הייתי אומר חילוני, אבל עניין שהזכות שלנו עולה על כל זכות אחרת, ואת הזכות הזאת צריך לחזק, לטפח, לשמר. הרבי מלובביץ' עזר לו בכך. אני זוכר שהוא היה מקבל ממנו איזשהו מכתב, היה מעלל בו, קורא בו, היה מונח במשך כמה ימים על שולחנו, על הדסק שלו, על השולחן בלשכת ראש הממשלה, והיה שואב ממנו, אפילו בעצם נוכחותו של המכתב, היה שואב ממנו איזה עידוד או חיזוק למהלכים ולשיקולים שהוא מוביל ומפעיל. אתה רואה את הערכה ששמיר מביע על הרבי מלובביץ' בשיחות שהוא מקיים עם אנשיו אחרי שהוא מקבל מכתב. הנה רב וגדול בישראל שמבין עניין, שמבין את מה צורך השעה כרגע. לצערי הרב, אני לא באתי באופן אישי לרבי, אבל הייתה לנו חליפת מכתבים. חליפת מכתבים רצינית שבו הוא דרש מאיתנו, דרש ממני שלא אפחד מהגויים, גם לא מאמריקאים ומאף אחד. הרבי אמר לא לפחד, לא מאש"ף, לא מהטרוריסטים הערבים ולא מיתר אויבי ישראל. יהודים צריכים להאמין בעצמם, בכוחם, וככל שאמונתם תהיה יותר חזקה ויותר גדולה, כמו שנהג הרבי, ככה פחות נפחד. היה הולך גם למה שנקרא הגרסרוץ, לעמך. היה אוהב לדבר ולפגוש את העמך וללמוד ולהכיר, והוא היה הולך בהחלט לפגישות עם הזרמים האורתודוקסיים, וגם, אגב, גם הרפורמים. מבחינה זו, היה חשוב לו גם שהרבי מלובביץ' שידעו את זה, שהוא תומך בו ותומך בעמדותיו, ובעיקר שהממשל האמריקאי ידע שהרבי מלובביץ' תומך בו ומחזק אותו, כי אני מעריך וסבור שהממשל האמריקאי אף הוא ידע את חשיבותו והשפעתו של הרבי מלובביץ' על סביבתו ועל רבים וטובים בעם היהודי. That he must be stronger than he is still now. He must be stronger. And Israel must be strong. Stronger. He was strong till now, but that's not enough. He has to keep getting stronger. Stronger, because the opposition is not being growing. They are adding to the opposition and to do something that is against the might interest of the Jewish people everywhere, not only in Eretz Yisrael, but also in the United States. But the Jewish people don't agree. That's the trouble. The trouble that is, as I said before, yeah, that trouble started 3,000 years with ago, and you survived all these things. You survived and now you also. And you survive again. Yeah, you not only survive, but become stronger. From your mouth, how do they say it? To God's ears? Yeah, the God's ears. The Jews must cooperate also. And that's if right. You will see him that he has all my blessings, the only thing that I might add that it is not enough. He is satisfied about his strength, his strong position till now. So I have to give him your blessings and tell him. To add to his strength and not be afraid that somehow he will be not conscious about it, because he had no choice. That's right. Be always. How do they say, Mishtukam Barra? If you have two Jews, you have three opinions.
That is also a Jewish character. And nevertheless, as I said before, all of us have survived, or seem to survive it now also. And to be prepared to receive God the Messiah to came here. Yeah, he must believe it, and Eretz Yisroel strong and total without any curtain. That's right. מה הרבי חושב על מה שקורה עם העניין זה שאין ממשלה עכשיו בישראל? אין ממשלה? בצד הטוב בזה, שבמשך הזמן שאין ממשלה רשמית, העניינים תלויים במר שמיר, ואני מקווה שהוא יעמד בתקף, שתהיה שלמות העם, ושלמות השטחים, שלמות כל הארץ, יחד עם שלמות התורה, שזה טוב מזה בזה. אז רצוי שהוא יהיה ראש הממשלה, מר שמיר. אני אינני מסרב בפוליטיקה, והוא ייקח, שאני מקווה שתקף ומיד יהיה ראש הממשלה שום משיח צדקנו. אבל במשך הרגעים, עד שיובי משיח, עדיין צורך שתהיה השיטה. כפי שהויסה שיטה שלו, שכל השטחים אף שעל אי אפשר לבטל, ולעשי זה בדרכי שולם, כי דווקא על ידי זה יהיה שלום במדינה ובסביבות המדינה, ושאין כי כשיתחילו לבטל, אין לדבר עשיש, וכמה שייתנו תהיה התיאורים של ה... של סיימר ישראל, שהיית מאוד ויוד, וזה יובי, דווקא בלתוצו של היפך מוחס הנפש והיפך השלום. מה אתה מציע לנו עכשיו בקשר למהלכים המדיניים? צריך לעמוד חזק על משמרתו, ולשמיר על כל הגבולות, עם עניין עכשיו להוסיף על הגבולות. אבל צריך להשתדל בתקף הכי גדול שלא ייקחו אף שער. זה החלק שכבר נמצא ברשות בני ישראל. אנחנו נצטרך לעמוד בפני עימות עם ארצות הברית. נצטרך לעמוד בפני עימות עם ארצות הברית. ואם יראו שהכוון היא בשביל העניין עצמו, לא בשביל כיבוש הערביים, אז גם הם ילחצו. כי אין הם מעוניינים בחיזוק של צד הכנגד של ארץ ישראל. אין הם מעוניינים באיזה תקף, באיזה צד בשביל מלחמה, אבל לא בשביל לשמור על הגבולות כפי שהם עצמם אי עתה. ותלמדתי, ביקשתי למסור גם למר שמיר, שמיר בכפי המסופר בתורה, זה הוי מין אבן שכוי מר עם זה. בשביל אבן, אזי הוי אבן נפקע. הוי תקו מיד נפקע בשני חלקים האבן. ונראה, הוי אפשר לעבוד בינתיים. וכשיעמוד חזק וגירו שאין מכוון להסקיף את מישהו, אלא לשמור על התקף, על השלמות של עם ישראל, של ארץ ישראל, כפי שהם עכשיו, אז ילכו כל העניינים בדרכי נעם ובדרכי שלום. איך גורמים לשמיר לקיים את הבטחתו? איך גורמים? לשמיר לקיים את הבטחתו. כשהוא יראה שכל הסובבים אותו יעמודו בכל התוקף שיהיה שמיר, שמיר, חוזק כשמיר, אזי יהיה לו המסלה לתארץ בשביל כל הלחצים, שאין הוא השם כל כך, אלא שכל הסביבים אותו הם בשיטה זו. You know, the Rebbe symbolizes אהבת ישראל, the love for Israel, for the people of Israel, for anyone of Israel. And therefore, he deserves the love of any Jew. I love you. He's not a political leader, you know. It's a spiritual leader. A spiritual leader that at the same time
has also many contacts with the practical life. Therefore, something is there unexceptional. Exceptional, I would say, on the contrary. And well, nothing is like the Rebbe. Nobody is like the Rebbe, and nothing is like the Lubavitcher establishment.